שיר לקיץ, כתבה רקב הקן. הקיץ הגיע לדגדג באף, הקיץ הגיע, חש כל ענף, חש כל כנף. הקיץ הגיע על כל גב, אף. קיץ ממהר אל החלון, קרן בא בססון. נכנסת עוד רוממותה, השמש אין מלכה כמותה. בגינה, כתבה רקב הקן. ציפור ירדה אל הגינה, במקורה הביאה מנגינה. משק כנפיים מצלצל, ואני המתפעל. אני החבר המקשיב, נהנה ממראה מרעיב. קשת ירדה אל הגינה, בצבעיה מרנינה. מול יופיה אני נכנע. שוכח מכל דבר אחר, כאשר הקשת באה לבקר. פרפר מעופף בגינה, כנפיו נוצצות בקרני השמש. הפרפר חג בין הפרחים, מטפס על העלים. נעלם ושב, ואני משווה בקסמיו. הגינה כל יום משתנה, כל יום מלאה בחברים. חלקם גדלים איתי, את חלקם אפגוש ביום מן הימים. וחלקם נעלמים, את מקומם מפנים. ליום הבא, החדש, אני החבר הנרגש. בקיץ טוב, כתבה רקב הקן. בקיץ טוב זורח, בקיץ על המצח. קיץ בא לחוף הים, החוף עומי אדם. שעת הסירה בין הגלים, והגלים לה צחקים, והדגים מדגדגים. שחפים חגים וצוללים, ושוב לשמש הם עולים. בשעת הסירה בין הגלים, והגלים מתגלגלים. בקיץ טוב אל ים ומי אדם. קיץ בא אל חוף הים.
שלום, שלום. כתבה ריקי זקן. שלום, שלום. זה מה שאומרים שנפגשים פתאום. נישוק לימין, נישוק לשמאל. זה מה שעשינו כשנפגשנו אתמול. חיבוק אדוק, חיבוק קצר. זה מה שעושים כשפוגשים חבר יקר. שלום, שלום. חיוך אדום. אני אוהבת אותך. זה מה שאומר היום. שמש שמחה. כתבה ריקי זקן. השמש תחייך אליי מחר, היא הבטיחה אתמול שהיום היא תיתן אור גדול. השמש מחר תחייך, תיתן חיבוק מלא חום. היא הבטיחה שתבוא לשלום. ואני הבטחתי לקבל את פניה בשמחה ובכן. הבטחתי להתבונן. הבטחתי לשכוח ולא לזכור את הענן האפור. הבטחתי לשכוח את הקור. והשמש הבטיחה בחזרה שמחר היא באה בשירה. השמש תחייך אליי מחר, היא הבטיחה אתמול שהיום היא תיתן אור גדול. אל הים. כתבה ריקי זקן. שירה רוצה ללכת אל הים מפני שחלף זמן ושירה לא ביקרה שם. ושירה אוהבת את הים. נזכרת שירה איך פעם היא גרה בים. ובים קרה הכל, הרעש והשקט הגדול. שירה רוצה ללכת לבקר את הים הכחול. כי גם הים כעס עליה, כי הים בעצמו התגעגע אליה. והים רצה לקרוא לה, ולא ידעו איך. רצה הים להזמין את שירה בין גליו להשתכשך. רצה הים להזמין את שירה אליו, אל העומק, אל השקט הלא ידוע, סביבו דגים שוחים, סביב שקט עמוק ואחר.
היה מכיר את שירה, והים על שירה לא יוותר. הים שלח לשירה געגועים, הישר אל תוך הלב. כך קמה לה שירה ורצתה להגיע לשם. שירה אוהבת את הים. והחול עוד זוכר את כפותיה, גם החול התגעגע, החול זוכר את צעדיה. הים קורא לשירה להגיע, בתוך צדף גדול, תמון קולו. מרחף בדהרה, אליבה של שירה. ושירה רוצה לשם, כמה שירה צועדת אל הים. מתחלפת עונה, כתבה ריקי זקן. אם אפגוש בענן אשר מוריד את הגשם, אומר לו שלום, אני הוא הילד. אפסק נא, כי מתחלפת עונה. אם אפגוש בשמש אשר את החום מפיצה, אומר לה שלום עם קפיצה. אני הוא הילד, והנה היא קרצה. אומר לשמש שוב עינה, כי מתחלפת עונה. אני הוא הילד המצפה לבואה. מצב שרב, כתבה ריקי זקן. המצב שרב, חם מאוד בחוץ עכשיו. המזג רב, ישנו שרב. החום מציק, החום מצחיק, קרטיב לא יזיק. ומים מים לרוויה, מים צוננים שוברים כל חמסים. המצב שרב, חם מאוד בחוץ עכשיו. המזג רב, ישנו שרב. ואני נהנה מהמצב. מול הים, כתבה ריקי זקן. רציתי לכתוב על היום שלי שם, יום אחד שישבתי מול הים. השקט סער
עגלים ניגנו, יחד הפלגנו על דמיוני. זה היה יום בו השמש עמדה במרכז השמיים. חמה ולוהטת, את כולם מסנברת. כולם בורחים, אני בוחר לשבת. להפליג עם השמש בשקט. באותו יום אחד, באותו רגע מיוחד, החליטה פרה ועברה. עצרה. לידי התיישבה. ישבנו מול הים, אני ופרה. השקט סער, הגלים ניגנו, יחד הפלגנו על דמיוני. ובאותו יום אחד, באותו רגע מיוחד, עבר לו חתול נחמד. עצר, ראה את הפרה, אותי גם ראה, והתיישב. אני ופרה שעברה וחתול נחמד ביום מיוחד. רק ישבנו מול הים. והיה יום בו השמש עמדה במרכז השמיים. חמה ולוהטת, את כולם מסנברת. ישבנו אנו, ומילה לא אמרנו. רציתי לכתוב על היום שלי שם. עד החופש הבא, כתבה ריקי זקן. החופש נגמר, אין דבר, אין דבר. כי יבוא המחר, יפציע השחר, ונשמח. נצעד, ובדרך נגלה פרח, פורח, פרח, חדש. נחזור אל השביל המוכר, בדרך הידועה. השמש בתנועה, ואנחנו שווים, שווים מן החופש, שמחים וטובים. החופש נגמר, אין דבר, אין דבר. יבוא המחר, ונחכה לחופש הבא. חבר שמח, תמיד משמח, כתבה ריקי זקן. חברי חושב עליי מחשבות טובות, חברי יודע לאהוב. בימים ובלילות, חברי חושב עליי מחשבות טובות. הוא חושב איך לשמח אותי בכל מצב. ויש לו דרכים מיוחדות. אפילו פעם אחת הוא שר לי שיר על חצב.
ואני אוהב שירים. אני אוהב את חברי הטוב והמרשים. היא תמיד תמיד הוא מצליח בבת אחת בין רגע אותי לשמח. והוא לא צריך להתאמץ, הוא מגיע לחייך. ואת השאר אני שוכח. בבת אחת, בין רגע, אני מחייך אליו בחזרה. אז אל תשכח, גם אתה. חייך לחבר ותראה איך. בבת אחת, בין רגע, הוא יחייך אליך בחזרה. ילד לא שוכחים, כתבה ריקי זקן. אבא, אמא, צאו לאט. אל תשכחו, אני יושב מאחור. אתם חייבים עליי לשמור. הכביש מסוכן. אסור להיות חולמן, חייבים להביט ימינה ושמאלה כל הזמן. להקשיב לתנועה, להקשיב לליבי הקטן. הפועם במושב האחורי ובמכונית ליד יושב ילד כמותי. אבא, אמא, אל תשכחו אותי. אנחנו משפחה בטוחה. אנחנו משפחה שמחה. אבא, אמא, סעו לאט. אל תשכחו, אני יושב מאחור. אתם חייבים עליי לשמור.